בזמן שהממשלה דנה בתקציב המדינה, קרא השרה מירי רגב לפתוח בחקירת הדלפת הקלטת שבה נשמע בנו של ראש הממשלה. נתניהו הודה לרגב על התמיכה, הוא פנה לשרת המשפטים, איילת שקד, ואמר לה כי ראוי שגורמי החוק יבדקו את המקרה. שלום לשרת המשפטים, איילת שקד. שלום, ערב טוב. ראש הממשלה פנה אלייך היום במהלך ישיבת התקציב, הוא אמר כי ראוי שגורמי החוק יבחנו את הדלפת הקלטת שבה נשמע בנו. את תורי על בדיקה כזו? אני לא אורי על בדיקה, מי שמחליט על בדיקות כאלה זה היועץ המשפטי לממשלה. ראש הממשלה והשרה רגב דיברו על זה שלמעשה שרים או עובדי ציבור מרגישים חשופים שמקליטים אותם בשיחות פנימיות, שזה דבר שהוא באמת מאוד בעייתי, ולזה הם התכוונו, שצריך לראות האם אפשר למנוע דבר כזה. אוקיי, בואי נעבור לדבר על האופוזיציה. שם טוענים כי אם את היית באופוזיציה, היית עושה אותו דבר בנוגע להצבעה בעת הלווייתו של נרצח הפיגוע. מה יש לך להגיד להם? אני לא הייתי עושה דבר כזה אם הייתי מסכמת, אבל אני כן יכולה להגיד, אני חושבת שדבר כזה באמצע הלוויה, שהם ידעו ששר וסגני שרים וחברי כנסת לא נמצאים, זה דבר שהוא מחוץ לכללים. אני כן יכולה להגיד שבחוק המרכולים לדוגמה, שהם סירבו להתכזז עם הקואליציה, את זה אני בהחלט יכולה להבין, בחוק שחלק מהקואליציה גם מצביעים נגד, בוודאי קודם כל הקואליציה צריכה לבקש קיזוז מעצמה לפני שהיא הולכת לאופוזיציה. אבל בעניין ההלוויה אני חושבת שזה היה מעשה שלא יעשה. מה בנוגע לפנייה לבגץ של האופוזיציה על כל חוק כמעט? אני חושבת שמה שהם עושים כאן, הם קודם כל רומסים את הכנסת ובזים לאופוזיציה, להם עצמם, מכיוון שהם מנהלים מאבק פרלמנטרי ומשהו לא צולח, אז הם רצים לבגץ. זה מבזה את הכנסת, זה מבזה את האופוזיציה, וזה גם פוגע בבגץ, כי הם ישר זרוקים אותו לתוך המגרש הפוליטי. כן, בואי נעבור לחוות גלעד, שם אמרו היום שהסדרת מעמד היישוב לא צריכה לבוא בעקבות פיגוע כזה או אחר, אלא כמדיניות מובהקת של הממשלה. מה היית רוצה לומר מכאן לתושבים? הממשלה כולה רתומה להסדרת חוות גלעד. האמת היא שגם עוד לפני הפיגוע הנוראי הזה, אני דיברתי עם שרים בממשלה, בין השאר עם שר הביטחון, כמובן שעם שר החינוך, הם כולם, כל שרי הממשלה חושבים שצריך לבצע את זה. יש שם שתי בעיות משפטיות שצריך לפתור, זה לא פשוט. בראש ובראשונה צריך לחבר אותם כמו שצריך לחשמל ומים, ואני בטוחה שמשרד הביטחון יעשה זאת. אוקיי, שרת המשפטים איילת שקד, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה, ערב טוב.